פרח הזהב, כתבה ריקי זקן. חרצית אחת נותרה בשדה אשר יבש, ובלב אני שמח, שלום חרצית, בשדה אני לך אורח. להקת יונים על אדמת השדה, וחרצית אחת צומחת, צהובה ומשמחת. בשדה אשר יבש, השדה מתעורר לרגע חדש. יבש השדה וחרצית מהירה, ובאה גם דבורה. יונקת צוף ונעלמת, קרב לו גשם, היא אומרת. אני נשאר בשדה יבש עם פרח הזהב, להריח ריח סתיו. גמד בין חמניות, כתבה ריקי זקן. גמד נחמד התעורר לו יום אחד, השמש כבר בחוץ קוראת לו, החמניות שותקות בשדה שלו. ויש לו יש לו לגמד הרבה מה לומר, כן הוא עבר. בדרכים מפותלות, בדרכים נסתרות, כן, הוא גמד עם סודות. וסודותיו אינם כמוסים הם, משום שדברן הוא הגמד, הוא מספר את כל שעבר בדרכים לכל אחד. לא בוכה למו למי, כל היום מספר, אני ואני. מכירים כולם את הגמד המתוק, הגמד הנחמד, אשר אינו יודע לשתוק. גמד שבעיקר אוהב לדבר על עצמו. כן, הוא גמד שעבר בין ערים, בין גבעות טיפס, דרך על אבנים טועות. הוא גמד עם סודות, וסודותיו אינם כמוסים הם, דברנו הגמד, אך היום נשאר לבד. רק חמניות שותקות מביטות בעיניו, רק חמניות צהובות ממלאות אישוניו. חמניות שותקות בשדה שלו, כך יצא לו גמד ביום אחד. השמש כבר בחוץ קוראת לו, חמניות שותקות בשדה שלו. עמד גמד מול חמניות שותקות, לא ראה אופק קרוב, ראה רק צהוב, צהוב חזק וטוב. צהובות החמניות, חמניות בערמות, חמניות לא נגמרות. משקות לשמש ולתחלת, הן בכל העולם חמניות יפות מאלה. עמד שם גמד קטן, ומילותיו נעצרו מעצמן. בין חמניות צהובות, שתקניות, למד גמד, עד לאן היא עפה, השתיקה עייפה.
טיול בשדה, כתבה ריקי זקן. בואו ואקח אתכם איתי עכשיו לטיול בשדה רחב. בשעת בוקר מוקדמת, עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל בין עלים, יהלומים שלי קטנים. בואו נתבונן בשמיים, נתפלל עוד למים, נתפעל ממראה עיניים. אם תסכימו ותבואו איתי לטיול בשדה רחב, הבטיחו שתשמרו על רקפת וקלנית. הבטיחו לשמור על פרחים מוגנים. אם תצעדו בשקט, תוכלו לשמוע אותם מנגנים. בואו עכשיו נצא לשדה רחב. ספרו לי על ריח צץ מתפזר אחרי הגשם. ספרו אתם מה הרגשתם, האם התרגשתם. ספרו האם לטייל בשדה אהבתם. האם הריח נעים? ספרו מה אתם מרגישים בפנים כאשר אתם יושבים מול הפרחים. וספרו לי רק בסוד, בלי שאף אחד ישמע. האם שמעתם את הפרחים לוחשים? מה נשמע? עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל בין עלים, יהלומים שלי קטנים. שמוליק אוהב נרקיסים, כתבה ריקי זקן. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח לכבוד החג. הגעתי לשמוליק, אך שמוליק ישן. קראתי לו שהתעורר, אמרתי, אני כאן חבר. נתתי לשמוליק את הזר. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח לכבוד החג. זר פרחים ניחוח נרקיסים, ושמוליק הקיץ, שמוליק המיוחד. גם שהוא עייף, תמיד הוא מחייך אליי בכיף. שמוליק אוהב נרקיסים. הוא אוהב ללכת לביצה מאז שאנחנו קטנים. נפגוש צפרדעים, הוא היה אומר, נריח נרקיסים.
והוא יכול היה לשבת לפחות שעה על קצה הביצה ולהתבונן בנרקיסים, ואני לא מגזים. שמוליק אוהב נרקיסים. ואני אוהב את שמוליק. אני אוהב גם נרקיסים, הם מקסימים, מחותרים. בביצה הם נסיכים, הם נרקיסים. שמוליק שמח, ובין דיצה לדיצה, אמר לי בוא נלך אל הביצה. זר פרחים לשמוליק נתתי, לשמוליק המיוחד. רציתי שישמח לכבוד החג. כי אני אוהב אותו. שלומית והחבצלת, כתבה ריקי זקן. זה קורה כל שנה בסתיו, שלומית וחבצלת חוגגות יום הולדת. החבצלת של שלומית מלבלבת בסתיו, היא מתעוררת לקבל את כל הבא שבלול על גבה. חבצלת השרון שושנת העמקים, את ריחה אליה אוספת שלומית. גם איתה חבצלת בסתיו חוגגת יום הולדת לה לה לה, ולחבצלת שלה לה לה. מחייכת שלומית לחבצלת, מזמינה אותה לרקוד, שרה לחבצלת בקול, המנצח לוקח הכל. זה קורה כל שנה בסתיו. פרח משמח, כתבה ריקי זקן. אם תרצה לשמח, תביא לכאן פרח. הפרח תמיד שמח, הפרח לא יודע מהי עצבות. אם תרצה לשמח, תביא לכאן פרח. ריחו הטוב שולח, יופיו זורח. הפרח תמיד משמח, הפרח תמיד שמח. אם תרצה לשמח, תביא לכאן פרח. יום חג שמח, כתבה ריקי זקן.
יום חג, מגיח, בין עננים. קרניים פקיקות, חמות ומחבקות, חודרות לכל החלונות. יום חג, והשמש באה להאיר. יום חג, והשמש יצאה לשיר. אל קולם רגש, משיב זמיר, מזמרר ציוציו. יום חג, עולה עכשיו. יום חג שמח, על כולנו זורח. תהנו מן הריח, כי כל ניצן עבורנו פורח.